הדבר הזה. בואו נתחיל בשאלה. אתם יודעים, אני כמו יהודים טובים שמתחילים בשאלה. נתחיל בשאלה כמו יהודים טובים. למה צריך לבזבז הרבה זמן, כל כך הרבה זמן, לקנות מצות? אתה בא נקי, הולך לסופר, קונה מצות, שם בליל הסדר, על נקי, כמו שאומרים. למה צריך לבזבז את זה כל כך הרבה זמן? חבל על הזמן, ביטול תורה, לא יודע מה. זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, הטמפרטורה בצרפת יותר נעימה עם הארץ פה? עכשיו שלג שם. מה? היה שלג לפני כמה ימים. היה שלג עכשיו. כן, בלגן שם. יותר נעים או פחות נעים אבל? פחות נעים. פחות. פחות נעים בארץ? החורף ארוך. תלוי, נסתום. החורף ארוך. יש כמה חודשים שיותר נעים. כן. זה היה בתקופה הזאת. תקופת הקיץ, הקיץ שם חזק מדי. עכשיו זה גם חזק וגם אין מזגן. כן, אבל זה חדש. כן, טוב. זה כבר סמקום. כי תמיד אנשים באים מתלוננים, שחם בארץ. נכון, חם. מה? תלוננים. חלק מההתלוננות. טוב. אבל זה לא חום, זה על החוץ. על החוץ. שם אין לחוץ? פחות. טוב. בואו תראו מה אומר כאן הראש הלכה בהלכות פסח, סימן תף סמך סעיף בית. הראש היה משתדל במצב מצווה, ועומד על עשייתה, ומזרז העוסקים בהם, ומסייע בעריכתן. מעניין פה מה שכתוב. אומר, עומד על עשייתה, הכוונה משגיח, הוא היה המשגיח שם. ובית, הוא מזרז את העוסקים. לזרז אותם גם במהירות, שעשו את זה יותר מהר, וגם בזהירות. שלא, זה אנשים פעמים עושים דברים על אינסטינקט כזה, זה נופל מישהו לרצפה, הוא בא להרים, ואו, לא מרימים. וגם מסייע בעריכתן. אתם יודעים מה זה לעריכה. העריכה זה עם המערוך. כן? לפתוח את המצא. והוא מסיים את שולחן ערוך ואומר, וכן ראוי לכל אדם לעשות. ולהיטפל הוא בעצמו במצווה. להיטפל, לא יודע בדיוק מה זה השנות, זה היה צריך כתוב לטפל אולי, לא יודע, שהוא בעצמו יטפל. להיטפל זה להצטרף במצווה, משהו. להיטפל למצווה, צריך להיות כתוב. הלשון פה קצת כמו טיפה מיוחדת. זה נקרא מצאת מצווה שאנחנו עושים יום שלישי? מצאת מצווה זה המצא שאדם יאכל בליל הסדר. זה יום מזה של יום הדלת כאילו? לא בהכרח. היום רוב העולם אוכל מצאת מצווה. זה במצאת שאוכל בליל הסדר, אתה מצא שלא נפתע ביוד דלת. למרות שבוודאי שיש בזה עניין גדול מאוד. במצא שנפתע ביוד דלת אחרי חצות. אבל בפועל בוא נגיד אולי, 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 אולי 5% אוכלים את זה. זה גם לא כל כך עניוני, כן? ופה קצת, זה כבר מורה לנו את הבעייתיות שיש בדבר הזה. אתם יודעים שיש בטור בסימן תף נונזיין, יש כמה שיטות בראשונים, שסוברים שלא יוצאים מדי חובה במצות בליל הסדר, אלא רק במצות שנאפו בערב פסח אחרי חצות. עכשיו, זה לא ישים. אם אתה תתחיל את ה... אם תתחיל את בתי חרושת להפעיל אותם בערב פסח אחרי חצות, אי אפשר. אם קורבן פסח זה ישים, אז זה לא ישים. אני מתכוון להגיד, לפי איך שזה לפנינו כיום, זה לא ישים. מה זה ללמד? באמת, המצב הכתחילאי, שאיך שהתורה רואה את הדברים, זה שאדם לא קונה מצות בסופר. זה בבית. הוא עושה. בתנור שלו. בתנור שלו. כמו שהתימנים עושים, אתם יודעים. שהתימנים אפילו כשחל פסח בשבת, במוצאי שבת, השנה חל בשבת. במוצאי שבת, הם הולכים לערבית, מוצאי שבת, חוזרים, לפני שמתחיל הסדר הם מופיעים מצות. שיהיה, איך אומרים, טרי. טרי, טרי. ככה הם עושים. למה לא עושים את זה באמת? מה? למה אנחנו לא עושים? מה? כמו תימנים אתם תקווה עם מוצאי שבת? לא. באלמה? סתם באלמה. למה לא עושים ככה? בינם שהוא יודע לעשות לפת מצות. צריך להיות לו שרירי לב חזקים.
לא, אבל אם אנשים היו עושים עוד מתון, לא? אז מה? עשו את זה גם הריטר אוויר. אתה מתכוון על ערב פסח או על פסח עצמו? סתם, לא. על ערב פסח? כן. על ערב פסח כנוסי? למה? לא, המתנור שלי בבית. כן. כן? כן. יש חידוש כזה? אנחנו עושים בערב פסח בתנור שלנו. בתנור מה? התנור שמאפיינים כל שבת? לא. לא, אני מדבר על תנור, שאלנו. הבנתי, בתנור עצמו? כן, אבל... יש לך תנור של פסח? כן, אני מפירוליזה. עכשיו מצות? מה, אם אפשר לאכול עכשיו, אם אתה לאכול כבר, ואתה בתנור הזה, למה לא לאכול מצות? מה את הבניות צריך? אני אגיד לך, בדרך כלל לא אופי מצות בתנורים בלי אש. כי כנראה זה צריך להיות חום כאילו מספיק, שלא יהיה חום רמה מסוימת ואז זה יכול להחמיץ. צריך להיות אש, כמו שאומר את זה, רותח. אולי בגלל זאת הסיבה, אבל עקרונית, על כאן חטיתי ושם, אגיד, לא יודע, כן היה אפשר לעשות את זה. אתם יודעים שבספר שמירת שבת כלכתה שיוצא מחדש, כתב אותו הרב נויברט. הם היו, הוא ניצל מהשואה בהולנד. הוא היה בהולנד, הוא מספר שם בהצעה החדשה את כל הסיפור של ההצלה שלהם, איך הם ניצלו. הוא מספר שם שהם קיבלו לפני פסח מהמחתרת היהודית, הם התחברו איפשהו באיזה בית, והם קיבלו סק של קמח לפני פסח, ואימא שלו אפתה מצות על האחורה של המחבת. היא הפכה את המחבת, היא הדליקה את האש מתחת, ועל האחורה היא הייתה אופה מצות, ואז את זה הם שלחו בפסח לכל היהודים שעוד איפשהו היו שם בתוך הזה. אז אתה רואה שאפילו לאחורה של המחבת היה אפשר לזה. אבל כן, אפשר. אין שום סיבה הזה. עד היום אני מצטער. למה? היה לנו תנור שהיינו עושים מול מצות. ואז אמרנו, הוא קטן מדי. זה היה תנור בגודל כזה בערך. ריבוע כזה. שאפשר להכניס 4 מצות נגיד. אז החלטנו שזה קטן מדי, זה תוקע אותנו בעבודה וזה וזה. אז אמרנו לגילה, תרגיל לנו תנור נורמלי, אי אפשר לעבוד ככה. אז הוא התקשר לבן אדם הזה, יש בן אדם אחד מבית שמש שיש לו תנורים וזה. אז הוא הביא תנור ארוך כזה, לא יודע מה, אורך כזה בערך, לא יודע, משהו כזה. או, פי 2 קיצור. אמרנו, מה אתה רוצה את התנור הישן? אז גילה, תיקח אותו. אז התנור הישן עלה לנו 500 שקל. הוא החזיר לנו על זה 500 שקל, אמרתי, איזה שטות הייתה, הייתי לוקח אותו אליי. אז ועוד שנה אחר כך, זה בדיוק היינו צריכים אותו, בדיוק היה קורונה. אמרתי לה, אני אעשה בבית בעצמי. קיצור. כן, מי שיש לו תנור כזה, מה זה? 500 שקל על התנור כזה. זה, מה זה התנור הזה? זה ריבוע עם אבן שמות למטה. זה אבן הארז. ועם חיבור לגז. זה איפה שעושים את הפיצות. איך? דומה למה שעושים את הפיצות. זה יותר גדול, עם דלת כזאת ברזל שנכנס את זה. ברבקיו כזה. כן, לא מסובך, תכלס. כן, מה, למה לא? איך זה? לא יודעים שזה על האש. יש לו את המתקן של האש כזה. כן, פחות או יותר, אותו עניין. אז זה קצת יותר זה. ואתה יכול לעשות מצות. עכשיו, מצות שיות טריות ככה מהתנור. פיקס. שנה שעברה, אתם זוכרים, שנה שעברה היה סגר. לפני שנתיים. לפני שנתיים היה סגר. וזה. אמרנו, נפה בערב פסח, לא נפה בערב פסח, מה נעשה? כן, נעשה וזה. והתחלתי להריץ דברים בראש שלי, אמרתי, אולי אני אעשה בתוך, יש לי כזה סאג', אתם יודעים מה זה סאג'? כן. של הפיתות. בתוכו, אמרתי, נפה בסאג'. אז אמרתי, בדקתי, על הסאג' זה בעיה לפות. עכשיו, לא באמת בעיה, לא באמת בעיה. חיה הלכתית, אבל לא נוהגים, נוהגים לפות זה מקום סגור כדי שזה יפה טוב או משהו כזה. אז אמרתי, בסדר, אני יפה אולי בפנים, בתוך הסאג' בפנים. וזה, וכבר התחלתי להריץ זה, להתכונן, אמרתי לשתי אולי את זה, אתה אומר, עזוב אותי, אני לא אכנס לשם. להסתבך עם הדבר הזה וזה. אבל תכף תראו, שככה היו אופים מצות. אולי צריך קצת לחדש את זה. תראו, אומר התז על השולחן ערוך הזה, וכן ראוי לכל אדם, הוא אומר בספר כוונות הארי, כתוב, שיטריח עצמו במצות של מצווה, עד שיתחמם. ויזיע, ובזה ישבר הקליפות שנולדו משכבה הזרע לבטלה. המשנה פה פוסק את זה. יטריח עצמו במצב מצוות שיתחם וזיע, וזה תיקון גדול לעוון החמור. האריזה. יש פה
אנחנו צריכים, תכף צריך לנסות להסביר מה קשור, כאילו, מה הקשר. ולמה זה נאמר דווקא פה? ואם יש עוד מקומות שזה נאמר, וזה, תכף נראה. עוד שנייה, אבל תראו עוד סיבה. באתר הצבי על שולחן אורך כתוב ככה. להיטפל הוא בעצמו במצווה, שנאמר, צרורות בסמלותם. וכאילו היה להם עבדים ושפחות? אלא שהיו מחבבים את המצווה. כתוב, שהמצות היו צרורות בסמלותם על כתפם. לא היה מישהו שיסחוף? אפשר לשים על החמור? לא, הם רצו בעצמם. מה, היה להם עבדים ושפחות? מה? היה להם עבדים ושפחות? נשמע כאן שכן. הם יצאו כאילו באושר ועבדים ושפחות. כן. כי הוא מכיר את זה כי פשוט שכן. הם היו מחבבים את המצווה, אז מכאן אנחנו לומדים שכשבן אדם מחבב מצווה, אז הוא עושה בעצמו. הוא לא נותן למישהו אחר את הזכות. הנה, למשל, למה אנחנו לא הולכים לקחת לולבים מהעצים ולקטוף אתרוגים? מה ההבדל בין זה לזה? הרי גם שם כתוב, תקחו לכם, לא תקנו. אני חושב שזה לא אותו דבר. ככה אני חושב. אם כבר היית שואל בסוכה, באמת בסוכה, חג הסוכות תעשה לך. יש כאלה שהיום אנחנו מקפידים לעשות דווקא בעצמם את הסוכה. או לפחות להניח את הסכך, או יש כאלה לבנות כל הסוכה בעצמם. אבל פה זה ממש הכשר מצווה באלמה, בלולב ובזה. אין עניין לקטוף את הלולב, יש עניין ליטול לולב. מה לי אם אתה כותף ואתה הולך לקנות אותו? אין בזה הבדל. אבל כנראה פה, במצד מצווה, זה שונה משום מה. תכף אני רוצה להסביר למה זה שונה. אז זה התרץ. הראש, הוא אומר, תראו, העולת שבת אומר עוד טעם מעניין. הוא אומר, מה הסיבה שהראש היה משתדל? סמך לזה מעד אתנן, מה דרכו של עני הוא מסיק ואשתו אופה. זה נשמע כאן, הגמרא אומרת שם ככה. למה המצה נקראת לחם עוני? כי זה כמו שאני. מה אני? אני לא הולך לקנות. אין לו כסף לקנות בעת מוכן. הוא קונה קמח, זה יותר זול. מסיק את התנור, אשתו אופה, עושים בעצמם. זאת אומרת שחלק מהגדרת המושג לחם עוני במצה, זה שאתה לא הולך לקנות אותה בסופר. וקונה אותה במחירים מופקעים. כמה עולה חבילה של מצות? 100 שקל יודע כמה. טירוף. כן, במחיר של הגזר. כן. אתה מבין, זה מצחיק. לקנות חבילה של מצות 120 שקל, לחם עוני. ממש עוני. לא, זה לחם שאתה נהיה עני אחר. אתה נהיה עני. כן. זה מוזר. זה נקרא לחם עוני. לחם עוני זה שאתה קונה קמח. כמה עולה קמח? אתם יודעים כמה עולה קמח של... מה? 6.90. עלה היום. הקמח? 6. וואו, גם הקמח של השמורה עלה. אני מקווה שעוד לא נספיק לעלות את הקמח של השמורה. קמח של שמורה עולה 12, 15 נגיד. נגיד, שאלה כמה אתה קונה. קמח של מצה שמורה, משעת קצירה. 12 שקל. בסדר. אני אקנות, זה עולה 20 שקל, 25 שקל. לקנות 2.5 קילו. לחם, עוני. כן? זה, הוא מסיק ואשתו אופה. רואים כאן שלעשות את המצה בעצמך, זה חלק מההגדרה של המצה. חלק מצורת העשייה של המצה. זה לכל אחד או רק לנו? זה גם לבנות וגם לבנים? כן. מה, שגם בנות יחסו את המצה? כן, המצה? כן. ודאי שיכולות. הנה, הוא מסיק משתו הופעה, הפוך. הוא עוזר לה, לא היא עוזרת לו. תכלס, מי יודע לעשות? תראה, תקרא בהקדמה ספר, להגדה של פסח של כל החי, של רבי יצחק חזן, הדוד של סבתא שלי. אז הוא כותב שמה איך היו עושים במרוקו את האפיית מצות. הוא אומר, כל משפחה, היה לה את היום שלה, היו מתכוננים, והיו כל המשפחה באים. נשים, ילדים, ילדות, וטף, כולם באים, וביחד אופים את המצה. הוא מסיק ואשתו הופעה, וכל אחד יש לו את התפקיד שלו בתוך הדבר הזה. מדהים. איך, מה, ככה אמור לראות. אני אומר לך, נכון, לא ככה זה צריך לראות? מה נתן? לא, היום יש לובים. מה יש? לובי של רבנים, שמפחידים את האנשים. מפחידים אותנו, אל תעשי מה זאת, כי אתה תאכל לחמץ. אנשים היו אז, תנאים היו אוכלים מצות כאלו אבות, אנחנו אוכלים קרקרים ואנחנו מפחדים להיפות את זה בבית. מי זה לא מי שמפחיד אותה, נתן? מפחיד, מה? יש רב היום שיגיד, כן, תופיע בבית, אין בעיה.
אם אתה לומד עם הילדים במשפחה את זה, אני אומר לך, אתה עושה ככה. זה הרבה יוחד. תביא תנוע. זה לא בעיה, יש לי חימור גז. אבל בשביל זה, תלמד ללחות אפיית מצות מרש עבד גמירה. תלמד עם המשפחה, שכולם ידעו. יש לך דבר יותר גדול מזה? אני אומר ככה, תראו, אחת הבעיות הגדולות, כשבן אדם הולך לקנות בסופר את המצות, זה שהמצות זה הופך משהו מאוד שולי בחג אצלו. משהו כזה שזה עונש כזה שצריך לאכול אותו. זה לא זה, גם זה לא כזה טעים. אוכלים את זה, נפצעים בפה וזה, ועוברים את זה, כמו שמסמנים לי. שליש מהלכות פסח, כמעט, זה הלכות אפיית מצה. וזה אדם מנותק מהשליש הזה. ובוודאי שהמשפחה מנותקת. איזה חינוך לאהבת המצוות, וזה אם כל המשפחה ניגשת ועושה. עכשיו, לפתוח את זה כאילו בצורה כללית לכל הציבור, פה זה קצת מסוכן. כי יבואו לך אנשים שלא ממש וזה, ושבאים כאילו לפולקלור, ושל ההתלהבות וזה. פה זה מסוכן. אבל בן אדם שלוקח אחריות על עצמו ולמשפחה שלו, ולומד וזה וזה, קדוש אומר לו. אפילו בבית? בבית. אפילו בבית. לא מפחדים מחימוץ. מה? לא יודע, אחרי חצות, לפני החג. מראש מבטלים את הכל. אשתו יכולה לקבל התקף לב. אם הוא רואה בצק אחרי חצות. נכון? היא תקבל התקף לב. אבל אם נגיד, מסדרים את זה שלא יהיה התקף לב, אפשר לסדר את זה. אתם יודעים מה אפשר לעשות? אפשר לעשות ככה, לפרוס ניילון על הרצפה, על כל הרצפה שעובדים. ו... וואי, השנה לא אני עושה את זה. תזמין אותי. אני בא. לפרוס סלילון כל הרצפה, לעשות את הזה, מה שנופל, קפל את הנילון, הופ, לפח הגדול. לשרוף. לשרוף, כן. לפני שזה יספיק להחמיץ. או זה. מה אנחנו עושים הרי? כשאנחנו עושים את המסות ערב פסח אחרי חצות. אנחנו משאירים את הכל, הולכים, חוזרים אחרי פסח. משאירים, מראש אתה אומר, אני מפקיר את כל מה שזה ומבטל והכל. זה מספיק? אם אתה מבטל ומפקיר את הכל, זה מספיק. אני חושב שמי שיש בידו להביא את המשפחה שלו למקום הזה, אז חג פסח יראה אחרת אצלהם. כשהם יבואו לאכול מצות בערב פסח, כשאתה ניגש לאכול את המצה שאתה עפית בידיים, זה עולם אחר. גם מבחינת המצווה וההיכרות עם מה זה מצה ואיך זה זה. גם מבחינת הסנטימנטלית, איך אתה מרגיש על הדבר הזה. רוצה אדם בקו שלו מתשעה קבין של חברו. נכון? זה עולם אחר. אני מלחם על עצמי. אנחנו עובדים את המצות בערב פסח, אחרי חצות. כשאני פותח את המצות, אני מבסוט. זה גם הרבה יותר טעים. זה טרי, זה משהו טרי. זה לא משהו, נעשו לך את זה מחנוכה. המצות זה מחנוכה. מתחילים עם הלדת את זה. טרי. חם, אנחנו לוקחים את זה חם. אתה רואה את החום על השקית. אתה זה, אתה שם את זה על הפלטה. וזה, זה יוצא לך. כן. זה מרקות, אפשר גם קשור. קשור זה קצת יותר קשה לעשות. זה דורש בעצם עריכה יותר דקה, וגם קצת יותר מאמץ בעשייה של הבצק, כי צריך פחות מים. אז זה אתגר קצת. אבל בסדר, זה אפשר. כאילו אחד, אין שום בעיה לעשות. אני חושב שזה, אתה אומר כאן, זה חלק מההגדרה, העולת שבת, הוא אומר, סמך מהגמרא בפסחים. הוא מסיק ואשתו, פאק, איך אנשים היו עושים מצות פעם? אז מה, פעם לא חושים כנראה, תמיד חמים יותר, היו יותר זהירים מצוות וזה. והנה חילה, מי שזהיר בזה, עד רבה, רק ברכה יבוא לו מזה. כן. טוב. אז אם כן, אתם רואים, ראינו פה תקנת עוונות. ראינו כאן חיבור מצווה של צרורות בסמלותם. ראינו כאן הגדרת לחם עוני. שלושת אלה סיבות למה האדם צריך לפות את המצות בעצמו. בואו תראו עוד דבר מעניין. העניין הזה של תיקון עוונות כתוב בעוד מקום. בשולחן ערוך, בסימן רשנון בהלכות שבת, כתוב ככה. השכים בבוקר, ביום שישי, להכין צורכי שבת. ואפילו יש לו כמה עבדים לשמשו, ישתדל להכין בעצמו שום דבר לצורכי שבת כדי לכבדו. אדם צריך בעצמו לדאוג לכבוד שבת. למרות שיש לו אנשים שעשו לו והכל זה, צריך לעשות. אדם הולך לבית מלון, לא יכול להיות שהוא מגיע לשבת פרילנס, זה לא. תעשה משהו. יש
מה? יש לך חנות. גם המלון, צריך לסדר את החדר קצת, משהו. המקווה, מספיק. המקווה זה גם משהו, אבל זה יכול להיות את עצמך. אבל להכין את עצמו, להתקלח, וזה, זה לא... גם, גם. אבל עדיין צריך, כן. אבל זה משהו מינימלי כזה. כן? אז... אז זה מה שאומר כאן. כתוב את זה בשערי תשובה ככה. האין בער יתן בשם כוונות הארי, הזיעה שאדם מזיע בצורכי שבת, הם סגולה למחיקת העוונות כמו הדמעות. לכן צריך לתרוח הרבה בשביל כבוד שבת, עיין שם. וחיי גבנה כתבו לעניין עשיית המצות בערב פסח. מעניין. עשיית מצות בערב פסח, אדם תורח לכבוד פסח, אדם תורח לכבוד שבת, הכנות לכבוד שבת, זה שני דברים, אני לא מכיר עוד משהו כזה, שכתוב שזה סגולה למחיקת העוונות. מה זה? הדבר הזה, זה נשמע גם קצת מגיקה כזה. אז זה קצת גילו נוזל, אז אפשר למחוק את העוונות. ומה יהיה עם אדם, תמיד יש איזה פעם ראשונה שקראתי את זה, יש אנשים שלא מזיעים. לא מזיעים. בן אדם אחד עובד על 30 קמ"ש, הוא מזיע כמו לא יודע מה. ובן אדם אחד עובד על 100 קמ"ש טיפות. בקושי יצא לו טיפה אחת. זה פייר? לא פייר. ברור שזה לא הכוונה. שככל שיותר נופל יותר טיפות. עד רבה, היו כאלה שכתבו שאדם חייב להיזהר בפיית מצות שלא יתפטף לו. זהה. כי יש אומרים שזהה של אדם זה מי פירות. ומי פירות, אם מוצפים אותם למים, זה מחמיץ עוד יותר מהר. זהה של ליפול לתוך ה... אז זה טוב או לא טוב? ברור שכוונת הארי הקדוש, מה הספרות? אדם הוא הפרי. ברור שכוונת הארי הקדוש זה על החימום. זה שבן אדם מתחמם, אז יפוע הכפרה. דרך הדבר הזה. מה זה אומר? גם בארון. מה? בדיוק. הארון זה התחממות ביחס לאש זרה. ופה זה התחממות ביחס ל... אש קודש. אבל למה באמת דווקא באפיית מצות ובערב שבת? דווקא בהכנות האלה. זה נשמע שזה דווקא הכנות למצוות המיוחדות האלה. אני באמת לא יודע להגיד לכם מה התשובה מהדבר הזה. לכאורה שזה... מה אתה אומר? לא, שזה כן, זה כן עניין של נוזלים, כי יש נוזלים ב... אמרנו, זה תיקון של גם הברית. בסדר. מול דמעות, מול זה... אבל זה גם התחממות והתחממות. כן. דמעות זה לא התחממות. זה יותר, זה משהו יוצא מהגוף. זה גם. על מה אדם בוכה? מה שחם לו עליו. שהוא חם עליו. לא על דברים שאכפת לו. הוא אדיש עליהם. גם הדמעות זאת. חמימות זה ההתרגשות הפנימית. ובעצם מה שכתוב כאן, שכשבן אדם מתרגש מהכניסה למקומות האלה של שבת, של פסח, של אכילת מצה, של מצוות המצה, ההתרגשות הזאת היא מדביקה אותו לקדושה הזאת, שהדבקות לקדושה היא ממילא, זה מכאן מכילת הבנות. זאת אומרת, כשאתה דבוק לקדושה, אז אתה לא דבוק לטומאה. אתה באש קודש, אז אתה לא באש זרה. כי אדם הוא צריך אש בחיים שלו. הוא לא יכול להישאר קרח, סיביר. אי אפשר. הכל כפו. אז הוא צריך חום. השאלה, על מה, איפה החום שלו? איפה, על מה הוא חם? על מה הוא מתלהב? על מה? אדם חייב התלהבות. אדם שמפנה את כוחות ההתלהבות שלו למקומות האלה, אז... זה לא בגלל שהפגם של הברית זה נושא פגם במוח, והלחם, והמצה זה לחם האמונה. זה לחם האמונה של רפואה. כן, יכול להיות שכן, שזה אותו כיוון. אני רוצה גם באמת להציע, ללכת לכיוון משהו דומה לדבר הזה. הזיעה, אנחנו מכירים אותה מעוד מקום. איפה המקום הראשון שאנחנו מבקשים זיעה? בתורה? בזיעת הפך תאכל לחם. זה כללה שהאדם הראשון התקלל. שכללה של האדם הראשון היא כמו ברכה בשבילו. כי... כללה של הקדוש ברוך הוא, זה אומר שזה התקנה שלו.
נכון? זה עונש שהוא התקנה. אז אם אדם לא ישקיע אנרגיה ומאמץ במלאכה שלו, אז האנרגיות שלו יהיו במקומות לא טובים. איך כתוב במשנה באבות? יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ, שהגיעת שניהם משכחת אבון. כי בן אדם יגיע בעבודה, זה משכח לו את האבון. כמו שאדם יגיע בתורה, זה משכח את האבון. אז זה מה שאני רוצה לומר. הזיעה של האדם זה המקום הזה שבו הוא צריך חום אש קודש או אש שהיא אש סתמית אפילו, העיקר שלא יהיה אש זרה. כשבן אדם משקיע את האנרגיות שלו בדברים מסוימים שהם פרודוקטיביים, אז מילה, אין לו אנרגיות לדברים שליליים. אולי זה בדיוק הנקודה. זה בדיוק כמו שאמרנו, כשאדם משקיע את האנרגיה במצוות, אז מילה, מתעכן בזה העניין שזה את הפך התוכל לכם. אבל יש פה עוד משהו כנראה שצריך ללכת עוד פה צעד אחד קדימה. כי מה שמעניין שבשתי המצוות האלה, בשבת ובפסח, זה זהה שאתה מזיע בשביל אכילה, הכנת מאכל. אז זה נכון שבשולחן ערוך שם בלכות שבת, אתם רואים, הוא כותב להכין צורכי שבת. זאת אומרת, באופן פשוט הכוונה האכילה של שבת. וכי המשך השולחן ערוך שם, שזה היה חותך את הסלט, וזה היה מכין את הראש של הדג, צורכי שבת, יש לנו גם צורכי שבת שהם, לדע, לקות הבית וזה. אבל העיקר של ההכנה, פה פשט השולחן ערוך, צורכי שבת, הכוונה לקנות. זאת אומרת, אתה מתאמץ על משהו שאתה גם אוכל אותו. אז גם במצה. אתה משקיע את כל ההתלהבות וזה במצה, ואוכל אותה. אז לא יודע, אני לא יודע, כנראה שיש בזה בחינה קצת יותר גדולה. כשאתה אוכל את ההתלהבות שלך. כי כשאתה אוכל את זה, זה נספק בתוכך, וזה בונה אותך בצורה כנראה הרבה יותר ישרה והרבה יותר תאורה וטובה. זה כנראה הדבר הזה. תראו את מה שכתוב בספר הרוקח. כל אדם חייב לתקן בעצמו המצות. דאמר במחילתה ומשאר אותם צרורות בסמלותם. רבי נתן אומר, מכילה להם שם בהמה. תראו, לא אומר, עבדים משפחות. אלא שהיו ישראל מחבבים את המצוות. וילכו ויעשו בני ישראל, ניתן שכר להליכה ולעשייה. הם בעצם הולכים מרוב חיבת המצוות. כמו שזה לא היה מצוות. מה? איזה מצוות היה? לקחת את המצוות? הם צובו על המצוות, אז הם... לא, המצוות שהוצבו זה גיטרי, זה היה המצוות. כן, זה בערב אבל. כן, אבל הם לקחו, משארותם צורות בסמלותם. כן, משארותם צורות בסמלותם על שכבר. הם לוקחים את זה. אבל זה מצב מצווה, מצב מצווה זה בלילה, זה קורן. כן, לא. המצוות שהם הכינו לדרך. זה גם היה מצווה, מה שמצוו על זה. הרב, סליחה, אנשים היו תקופות עבר, נגיד, בספר של האדול של מסעדה של ספר. אנשים מה היו? הם היו תקופות, אופים, מצוות בזמן פסח. שם אני מלא משהו מתאר זה לפני פסח. אבל נדמה לי שגם בפסח עושים את זה. למה לא פגישה יותר? לא, הפחד של חמץ. חמץ, כן. חימוץ. יש בזה קצת משהו, יש אחריות במאפיית מצות אחרי זמן איסור חמץ, יותר מאשר לפני זמן איסור חמץ. לפני זמן איסור חמץ, יכול להיות שזה בטל. לא, גם אם נגיד לא עשית מצה 100%, ואולי יש שם קצת חימוץ, זה בטל אולי. שאלה אם חוזר בניור, לא חוזר בניור, לא משנה. אבל בפסח עצמו, לכאורה, לא בטל בכלל. לא בטל, והביטול שעשיתי זה לא... אתה יכול עכשיו להכיל את זה על זה. כן. לסוף את זה לפני שזה... מתי זה היה... מכינים את זה? שלישי. לא, שלישי הבא. לא שלחו, דוד לא שלח? כן, כדי שלח. שלחו את הוא. והנה נודע, תשמעו מה שאומר. קובץ סמרי קודש, לא יודע מי זה. מצאתי, מאוד יפה. אומר, נדע מדרשי חז"ל, וסעודה זאת אשר רך אברהם מפני המלאכים. איפה אנחנו מוצאים מצות פעם ראשונה בהיסטוריה? אצל אברהם. עם המלאכים. הסעודה זאת שרך אברהם מפני המלאכים, זה היה למען לא יקטרגו בשעת מתן תורה. זה כדי שלא יקטרו. נכון? כי במתן תורה אמרו, תנה אותך על השמיים. למה אתה נותן את התורה לארץ? ואז משה רבנו אוכל בזה כיסא קודש של הקדוש ברוך הוא, ועונה להם תשובה, אתם התארחתם אצל אברהם אבינו. כתוב, לפי זאת ראוי להבין מה שאמר, וכהפת לחם, וסעדו לבכם.
הרי בסוף הוא לא הביא את זה. נכון, חזל אומרים, היום שהוא אמר לשרה לושי והסיוגות, והוא לא הביא אותה. למה? כי היא פרסה נידה. אז את מה, איסה, הוא לא הביא את העוגות האלה. העוגות הכוונה מצות. עוגות מצות. אז היו... מה? עוגות מצות. לא, קרקרים. לא, עוגות בעברית זה... את שיגות שמו. לא, עם קרם, מה זה, עם קרם? לא, עוגות... אם איזה עוגות בעברית? לא, זה עוגות בעברית, המילה עוגה בעברית. עוגה זה עגול. נכון. עוגה. משום עיגול. כי זה עוד בעיה במצות המכונה שהן מרובעות. הן לא עגולות, כן? כי אם יעשו עגולות, אז זה לא יחתך כמו שצריך, ואת השאריות יכניסו עוד פעם. נדים מקום באריזה. כן, כן. נכון, גם נכון. שיקול כספי. שיקול כלכלי גם. כן. ראיתם פעם באפיית מצות של מכונה? ראיתם את המפעל הזה? ראינו. זה מפחיד איזה מהירות זה הולך שם. הייתם באתרות פעם? צריכים פעם אחת לעשות ציור הזה. כן. אתמול זה קראתי בהידברות. כן. עשו כתבה במאפיית אביב. כן, מדהים, זה עבודה מדהים. אז הוא אומר, הוא לא הביא בסוף. אז צדיק מה פעל, הוא אמר להכין, בסוף לא הבינו, אז מה הבחנו? אך יש לומר, לקיחה לזו, לא לצורך סעודה היה, אלא היות דערב פסח היה. ואתה, לאחר שבא חצות היום, הוא רצה להחבותם עוצם מעלת ההכנה והזמנה למצווה. הוא רצה ללמד אותם מה זה להתכונן למצווה. בסוף, הוא מתכונן, הוא מכין. ולזה אמר, ואקחה, כלומר, אזמין עצמי לאפיית פת לחם של מצת המצווה, שמזה וסעדו לבכם. הם סועדים את ליבם המלאכים, הוא אומר, לא מהמצות, מההכנה. למה? הוא אומר, כי הנה המלאכים ניזונים מקיום המצוות של ישראל. זה המזון של המלאכים, לא האוכל הפיזי. שנחשב להם כאכילה ושתייה, אבל דרך מה שנאמר, ויחזו את האלוהים ויאכלו וישתו. את הוא הנלווה לאלוהים. הם בני האלוהים, מלאכי השרת, כשהם ניזונים מזיו השכינה, זה אצלם כאילו הם אכלו ושתו. אז מה זה להיות ניזון מזיו השכינה? מההכנה של עם ישראל את המצות. כתוב פה שעיקר הברכה, ההשפעה של המצות, זה לא בפועל שאתה אוכל את המצה, אלא זה שאתה מכין אותה. מזה המלאכים ניזונים. נכון? ברור שגם המצווה, זה ודאי, האכילת המצה זה גם מצווה, וזה גם מזה הם ניזונים. מברכים על זה על האכילה. אז היום זה הטייקונים שניזונים מהמצות שלהם. כן. לא כאלה טייקונים, אבל... לא, אבל אנשים מרוצים בזה שהם קנו מצות עידור ב-300 שקל, ב-500 שקל, עם ברכה של הרבי, וזה, טק. וזה לא לחמוני, מה? לא לחמוני. אברהם ידע שזה מלאכים? אברהם? ידע שזה מלאכים? כן, הם היו רגילים בביתו. הוא לא ביקש מהם לנקות, הוא רבה נורדית של הלבים. כן, את אבק שברגליהם. כן. בסדר, נדמו לו כערבים. אז? כן. אז הוא הכין להם מצות לאכול יהודי מאוכל מצות. כן. לא, הוא בפסח אוכל מצות. זה היה בפסח. הוא אוכל את המלאכים. אתה רוצה, הם אוכלו איתו, הוא לאכל להם חמץ. יאללה, נראה, קוראים מכאן את ה... את החשיבות הגדולה של הדבר הזה, לתרוך בדבר הזה, ולהשתייך למצווה הזאת, להפוך את מצוות המצות, לא להפוך להיות משהו שולי, שקיים בפסח, שזה מה שקורה לרוב האנשים שהולכים וקונים בסופר את זה. הם לא יודעים מה זה מצה, עד שמגיע לסדר פעם ראשונה שראו את המצה, וגם זה הם אוכלים בקושי את הכזית, וזהו. אחר כך הם מחפשים משהו אחר לאכול. ככה זה הופך להיות את המצה, להיות מצווה. זה המצווה, זה המצווה המרכזית בחג. אתם יודעים שהנציב, נדמה לי, הוא כותב שיש שני חגים, לא חג אחד. יש חג המצות ויש חג הפסח. זה שני חגים נפרדים. חג הפסח מתי הוא מתחיל? בתתוו. חג המצות הוא בכלל ביהוד דלת. הוא מדקלק את זה בתוך הפסוקים. היום אין לנו חג המצות. אנשים לא חוגים את חג המצות. חוגים רק את חג הפסח. אבל חג המצות זה בעיקר מה שיש לנו היום. חג המצות. ואנחנו כאילו מאבדים את זה כי יום י' הופך להיות לנו יום ריק. זה היום שבו אדם צריך להיות
לעשות את המצע. אז באמת, אני חושב, כמו שנתן נדלק מזה עכשיו, אני רואה... בסדר, לא בעיה לעשות דבר הזה. רק כן, אני חושב, נראה לי שמי שיכול לעשות את זה עם המשפחה שלו, יבורך מאוד. הוא בעצם מכניס את כל המשפחה ללימוד, ללמדו לפני כן טוב את ההלכות ואת הזה, וחג הפסח יהפוך ליום חוויה אדירה. ולא איזה... בדרך כלל, מה שקורה זה שחג הפסח הופך להיות, הנושא המרכזי בחג זה האוכל. כי איך ומי... י"ד בבוקר, בן אדם נכנס לתודעת רעב, נכון? שאין לו מה לאכול בדג. עכשיו, יש מלא דברים לאכול, לא משנה. אין משהו, זה כמו בצום. בשבע בבוקר אתה מת מרעב, למה? כי זה תודעת רעב, זה נקרא, הוא נכנס לתודעת. ככה, להפנות, כשאתה אין לך תוכן לחג, אז הכל מסתובב סביב האוכל הזה, זה קשור לפסח, זה לא קשור לפסח, זה טעים, זה לא... הכל אוכל. באמת, זו התנהלות לא תורנית. להתנהל ככה עם החגים. שבועות הופך להיות החג של הגבינה, וראש שנה לא יודע מה, וחנוכה זה הסופגניות, ופורים זה אוזני המן. זה החג! אוזני המן! השטויות האלה. החג זה התוכן הרוחני שלו, רק כשאין תוכן רוחני, נתפסים לתוכן אחורי. אז אותו דבר כאן. כשהיום הזה הפוך להיות מלא תוכן רוחני של זהירות, של דקדוק, של אהבת המצוות, של הכנה, אז זה יתפוס את המרכז, וזה החינוך הכי גדול שצריך להיות, אני חושב. וזאת הסיבה שבעזרת השם אנחנו רוצים לעשות את האפיית מוצאות הזאת. גם כדי שהילדים יראו, וצריך להביא את הילדים, שיראו איך זה נראה, איזה התרגשות, איזה מסביב לדבר הזה. סיום. הילדים אמרו מגיל 14, נכון? מגיל 14 עושים. הקטנים יכולים לבוא להסתכל. לבוא לראות. איפה זה? הכל חשוב מאוד. אפולה. בעזרת השם, ביצור חשוב מאוד, זה מבחינת גם מבחינה חינוכית וגם מבחינה זה שבעזרת השם נזכה שלא תצא תקלה תחת ידינו ושנזכה להיכנס לחג עם ההתלהבות. אמן.